קרבות עוד באוויר, עם עייף חובש פצעיו, יושב סופר ימיו, צעקות בושה בכל העיר, דור רוצה תשובה עכשיו, זכאי ולא חייב. בגוף עייף מכישלונות, בלב שבור לחתיכות, נחכה לך שתקבל פנינו. לך קראנו בלילות, ועוד נצעק ברחובות, רחם עלינו אבא הושיענו, הושיענו. תודה רבה לתורמים מטורבוקס היקרים ששימחו את הילדים, ילדי בית בלומנטל. הייתה שמחה כל כך יפה וכל כך נחמדה ומאושרת, הילדים שמחו ונהנו מכל רגע. אנחנו ממש ממש ילדי בית בלומנטל והנהלת בית בלומנטל מודים בעונג רב לטורבוקס שנתנו לנו את הזכות להיות כאן ולשמח את הילדים. תודה רבה. אני מאוד נהניתי בפעילות, היה מאוד כיף, היה פה נתנאל ישראל, רוני הקוסם, היה פה מה זה כיף. אפילו גם השתתפתי, תודה רבה על כל הפעילות וחנוכה שמח לכולם ורומחי לכל עם ישראל. בגוף עייף מכישלונות, בלב שבור לחתיכות, מחכה לך שתקבל פנינו. לך קראנו בלילות, ועוד נצעק ברחובות, רחם עלינו אבא הושיענו. אני רוצה להודות לטורבוקס, התארחו והשקיעו פה בבחורים, זה מעל ומעבר. ופתאום מגיע להם מישהו ומחלק להם מתנה ומביא להם קוסם וזמר, זה נותן הרבה. תודה רבה. Cher ami, des fois une image peut valoir plus que mille mots, mais ici, même les plus belles images que vous avez vues ne peuvent pas vraiment refléter la joie de ces enfants. Il y a un enfant qui croyait qu'il n'allait pas recevoir son cadeau. Il avait des larmes qui coulaient. Lorsqu'il a vu son cadeau, il était au summum du bonheur. Et bien tout ça, c'est grâce à vous. Bravo à vous, donateurs de Torabox, de ce mérite extraordinaire. Que par le mérite de réjouir des enfants qui sont attristés, que Hachem vous réjouisse pour toujours et qu'on puisse voir la Geoula Shlema Bemera Bienvenu. Amen. Chazak Ubaruch.